אוקיי. ריאקט, אנחנו יכולים לדבר קצת יותר עמוק על הנושא של אוקס. אני נעבור על הרעיון של מה כל אוקס עושה באוק סטייט, אוק אפקט ואוק קונטקסט, נבין את ההקשרים ביניהם, ואז נמשיך לצלול ברמת הפיתוח, בעצם איך מפתחים את האחרים, איך יוצרים איתם גלובל סטייט, איך יוצרים איתם רעיון של מולטי-האפ, של מספר קומפוננטות נפרדות מדברות עם אותו סטייט, עם אותו הוק. כדאי מאוד להכיר את העומק של מה זה כל הוק, ואז ידעו בעצם מה לחבר ואיך לעבוד איתו. ברגע שיהיה את היסודות ברור מה המטרה של כל אחד, מה כל אחד עושה, מתי הוא עובד, יהיה קל מאוד לקשר אחר כך וליצור שילובים מסוימים ולהשתמש שם בצורה נכונה. בדומה ל-CSS, שלא למדו אותו ורק עשו אותו מתוך ניסיון וטעייה, הוא הפך להיות נטל. אוקס, שהתחילו לעבוד עם אוקס אפקט ואוקס סטייט וקונטקסט, שעבדו איתו בלי להבין בעצם מה כל מטרה ומה כל דבר מיועד ומה המגבלות שלו, הוא גם יהפוך להיות לאיזשהו מערבולת של אוקס, שבסופו של דבר לא יבינו מה קורה, ובסוף זה גם יפגע בביצועים של המערכת. כשאנחנו ניצור שתי הוקים שבעצם יוצרים ומרנדרים אחד את השני כל הזמן. אנחנו ננסה רק כהקדמה של 3 דקות להבין איך הגענו לאוקס, כדי לחדד מתי משתמשים עם אוקס. ריאקט בא לבנות לנו רעיון של לכתוב קומפוננטס, יש לנו תבנית view וקונטרולר. אנחנו מצמידים אחד ליד השני בסקריפט אחד. זה התהליך הראשון שריאקט בא לתת. הדבר השני שהוא בא לתת, שאם אני שיניתי משהו בקונטרולר, ה-view יוכל להתעדכן אוטומטי. הדבר הזה דורש life cycle, recycle, הוא דורש איזושהי פעולה שתמיד תאזין לפעולות שקורות ב-JavaScript, על מנת שהתבנית של ה-CSS, של התבנית של ה-HTML, התבנית ה-UI, תוכל להתרנדר ולבצע בהתאם לפרמטרים שהגיעו מה-JavaScript. כדי ליצור את הביינדינג בעצם בין שתי המערכות האלה, ריאקט יצרו דבר קוראים לזה visual DOM, שיהיה דבר יותר חכם, הם יצרו איזשהו מין flow של recycle, שברגע שאנחנו נוגעים ב-JavaScript, באזור הקונטרולר, התבנית יכולה להתרנדר. בואו נהפוך אותם למילים של ריאקט. כשאנחנו נוגעים בכל פונקציה ומשתמשים בסטייט מסוים, באותו דקה ריאקט הולך ומרנדר שוב את כל הקומפוננטה, ושוב יוצר return של תבנית חדשה, ובצורה יותר חכמה ויותר ברמת ביצועים יותר יודעת לפרק את מה השתנה ומה לא השתנה, ואותו להתקן לדום. אני חוזר שוב על הנקודה. ריאקט, ברגע שהוא מבצע, אנחנו ביצענו פעולה מסוימת שהצירה, שהיא הולך להיות שינוי בדום, בתבנית, ריאקט ירנדר שוב את כל הקומפוננטה, ירנדר שוב את כל התבנית, ויציג את השינויים שהתבצעו ברמת UI, יציג אותם בתוך הדום. הוא לא יציג את כל השינויים ויבצע את כולם בתוך הדום, כל השינויים, אלא יבצע רק מה שנוצר override. הפעולה הזאת של ריאקט, שיודעת לגעת ב-JavaScript, ברגע שנגעתי במקום מסוים ולהתקן את ה-UI, זה בעצם המיין אישו והאזור שאנחנו בו הולכים לדבר על האוקס. כשאנחנו רוצים לפתח קומפוננט, רכיב, אירועים, פעולות, ואנחנו לא צריכים את הקשר הזה של מידע שנמצא ב-JavaScript שיתעדכן אוטומטי בתוך התבנית, אנחנו לא צריכים לא אוקס ולא כל מערכת חכמה שיודעת לקשר ביניהם. המטרה שלנו כאוקס, והמטרה שלנו שיצרו בריאקט את ה-Virtual DOM, שיצרו את ה-Life Cycle שיבצע עדכונים, זה אך ורק כי אנחנו רוצים כל הזמן אינטגרציה בין מידע שנמצא ב-JavaScript למידע שאנחנו מממשים איתו דברים בפועל ב-UI. זה יכול להיות אם המודל יהיה פתוח או לא, זה על בסיס משתנה של JavaScript, זה יכול להיות הטקסט, יכול להיות הטייטל. בשלב הראשון ריאקט יצרו לנו Life Cycle בצורה של 3-4 פונקציות, שאמרו לנו בסטפים, מה שאתה רוצה, זה יקרה לפני שהקומפוננט מתרנדרת, וזה יקרה אחר כך, זה יקרה בשאלה בצורה מסוימת, ואז הם אמרו לנו שיש לנו רכיב שקוראים לזה use-state. זאת אומרת, ברגע שאנחנו רוצה להצהיר, שכרגע אנחנו עושים פעולה ב-JavaScript, שאנחנו דורשים שה-UI ישתנה, נשתמש בפונקציה שקוראים לזה set-state. אוקיי, זה היה בעבר. זאת אומרת, ריאקט הולך בגישה שאם אתה רוצה להחליט לרנדר את ה-UI, תצהיר לי על זה. תצהיר לי בפונקציה שאתה הולך לעשות את זה. אם אתה לא מצהיר לי, אני לא אעשה את זה. אוקיי? אבל ברגע שהצהרתי שאני הולך לעשות את זה, הוא מרנדר את כל הפונקציה מההתחלה ועד הסוף,
את הכל מה שיש שם, וברמת ה-UI הוא רק מעדכן את השינויים שקורים. למה לחדד שהוא בעצם מרנדר את כל הקומפוננטה? בכלל ביצועים, אנחנו לא יכולים לעשות איזושהי פונקציה שתרוץ לנו בתוך הקומפוננט, והיא לוקחת המון משאבים, והיא מיותרת לנו לכל update. אז אם אנחנו יודעים שכל הפונקציה רצה, אז גם הפעולה הזאת תרוץ כל הזמן. ואם אנחנו רוצים שהיא רק תרוץ בפעם הראשונה, אנחנו צריכים להתייחס לזה בצורה נכונה. כרגע ניכנס לשלוש הוקים שיש פה. בשלב הראשון אנחנו נחלק את זה לשלוש. שלב הראשון זה להבין מה זה הוקס בשלוש סוגים האלה. לאחר מכן אנחנו נצלול יותר לעומק, ברמת הקוד, מתי קורה כל דבר, ואחר מכן אנחנו נעבור לגלובל סטייט, המולטי-אפ, המימוש של קצת ציור מוחות על הנושא של איך מממשים את ההוקס. נתחיל עם ההוקס, יש לנו את שתי ההוקים הראשונים שזה סטייט הוק ואפקט הוק. אפקט הוקס. הראשון, אנחנו נסתכל על הסינטקס עצמו, יש לנו פונקציה שקוראים לזה useState, הוא עובד רק תחת פונקציה של component, זאת אומרת תחת פונקציית אבא שמי שרנדר איתו component, הוא לא חייב לשבת דווקא כפונקציה של component עצמו, אבל הוא צריך להיות בתוך flow. זאת אומרת, אני משתמש ב-useState רק כשאני בסופו של דבר נמצא באמצע הרצה של איזשהו component. הוא מחזיר לנו שתי פרמטרים דאטה ו-set דאטה, השמות שלנו זה שתי מערכים, מערך הנקודת א' והב', אני לוקח מתוך הנחה שכבר עברו על הקוד ומכירים את ההוקים, אז אני רק עובר על הנקודות החשובות. useState יודע להחזיר לנו value של דאטה ופונקציה שתבצע לנו עדכון של הדאטה, ובתוך הפונקציה הזאת אנחנו נקבל בעצם גם dispatch של ה-current component שאנחנו נהיה בו. זה מה ש-useState יודע לעשות. ברגע שהעברתי את הדאטה, הוא מעדכן את הדאטה הלוקלי, הפנימי שלו, ומבצע dispatch, זאת אומרת, הוא שוב מרנדר את כל הקומפוננטה. useEffect הוא קצת שונה, יש לו callback, הוא מקבל פונקציית callback, ופונקציה שהוא יודע להחזיר פונקציית return, הוא בעצם מבצע did mount ו-did update. האפקט יודע להחליף את שתי המונחים האלה, ובריטרן שלו הוא יודע להחליף את unamount. נעבור שנייה להבנה, מעבר לשמות להבין מה הוא עושה. כשאנחנו מרנדרים פונקציה, כל פעם שהפונקציה תתרנדר, לא משנה מי הטריגר שהחליט לרנדר אותו, useEffect הולך לעבוד. ולכן אם אנחנו מרנדרים למשל קאונטר, אז ה-useEffect יעבוד כל הזמן. אז אנחנו צריכים להיזהר לא לשים שם פעולות שאנחנו לא רוצים, או נתן איזשהו פלג, משתנה פלג שיסביר לנו אם כבר רנדרנו אותו פעם אחת או לא. בריטרן אנחנו בעצם יוצרים את ה-unEffect, שבעצם הפעולה שאנחנו רוצים לבטל בתוך פעולת הרנדור. למשל אנחנו מרנדרים סליידר, אז אנחנו רוצים לרנדר כשהפונקציה הסתיימה, הרנדר של הקומפוננט הסתיים, אנחנו רוצים לבצע סליידר. ברגע שאנחנו עושים unamount לקומפוננטה, אני רוצה לבטל את הסליידר, כי הוא מיותר לנו וגם אנחנו לא רוצים לבצע שתי סליידרים אחד על השני, זה רק יוצר, שובר את המרקאפ של אותו סליידר. אז useEffect עובד תמיד בכל רנדור של הקומפוננטה, הוא יעבוד בדומה ל-did mount ו-did update. השלישי זה ה-return רץ כל פעם כשהוא מבטל. זאת אומרת, כן, unamount ו-mount. הוא תמיד יעשה unEffect, ואז אחר כך הוא יעשה effect. כל פעם, כן, הוא קודם כל מבטל ואחר כך מריץ שוב. למשל אם יש לי סליידר, ואני רוצה כשאני עושה את הסליידר, התקנתי עוד אייטמים. אז מה אנחנו עושים? אנחנו שוב צריכים לרנדר את הסליידר. יש סליידרים שיש להם אפשרות update, ויש סליידרים שאתה צריך לכתוב אותם מההתחלה. אז שימו לב שבעצם ה-useEffect הזה, אם אנחנו לא משתמשים בצורה נכונה, הוא יעבוד לנו באופן חופשי. וגם לכן אנחנו צריכים גם לחשוב בצורה יותר חכמה. לא רצינו כל פעם לבצע את ה-useEffect בפעולה הזאת בכל הקשר. למשל יצרנו אז useState שמעדכן קאונטר, ואת האפקט אנחנו רוצים רק כשאנחנו נעשה קליק על טאב. אנחנו צריכים לתקשר בעצם, להבין איך אנחנו יוצרים בצורה חכמה, שה-useEffect יעבוד רק בהקשר לטריגר שעשינו את הפונקציה. יש לנו את האפשרות של custom hooks, בעצם מה זה custom hook? אנחנו יכולים להשתמש עם ה-useState, שהוא יודע לעשות לנו dispatch לקומפוננטה, ואחר כך לעשות useEffect, שהוא פונקציה שרצה לנו בצורה אנונימית, אחרי שהתרנדר הפונקציה. אז יש לנו פה את היכולת ליצור לעצמנו איזשהו הוק מסוים,
שברגע שנאזין תוכן או נקבל תוכן, אנחנו שוב נכנסים לאותו flow של הקומפוננטה. אני אחזור שוב על הדברים. useState יודע לתת לנו רק דאטה ולהחזיר דאטה, אבל אם אנחנו רוצים גם לבצע פעולה, ברגע שהכנסתי דאטה, לבקש מה-UI שיעשה לי משהו, מה-API שייתן לי מידע, שיחזיר לי מידע, אז ה-useState לא בדיוק עונה לי על כל הצרכים, כי הוא רק setter ו-getter של דאטה, ומרנדר את הקומפוננטה. אנחנו רוצים בעצם גם לרנדר את הקומפוננטה וגם תוך כדי להתקן אם היוזר מורשה לזה, או לבקש מידע חדש, תוצאות חדשות מה-search. אנחנו רוצים לעשות איזושהי פעולה מקבילה של גם להתקן דאטה וגם לבצע איזושהי פעולה חיצונית. אז מה שאנחנו עושים custom hooks, שמאחורי הקלעים הוא משתמש בפונקציות או useState או useEffect או את שתיהם ביחד, ואז בו אנחנו שמים את המידע שאנחנו רוצים. בעצם useState זה איזשהו ראפר שאנחנו רוצים לעצמנו, ואז אנחנו יכולים להשתמש עם ה-useHooks הזה שכתבנו, בהרבה מקומות נפרדות, ואז הפונקציה נשמרת. אפשר להרחיב על זה בהמשך, אבל אנחנו רק רואים את הרעיון ש-useState לא צריך לשבת באופן ישיר בתוך קומפוננטה, הוא גם יכול לשבת בפונקציה שאנחנו החלטנו לעשות, אבל הוא בהכרח צריך לפעול תחת flow של קומפוננטות, הוא לא יכול לשבת איזשהו סרוויס של JavaScript. בואו נמשיך הלאה. זה בעצם היה לנו 3 סוגים, ראינו את המרקאפ, לא דיברנו קצת יותר על המימוש, ונעבור עכשיו אנחנו פה רואים את שיטת העבודה, בעצם הפכנו להיות state רגיל, useState component השורה האחרונה, ובעצם כשאנחנו נאזין לדאטה, set דאטה, לא רק נעדכן את הדאטה, אלא נבצע לעצמנו איזשהו אפקט פנימי. נעבור כרגע לרביעי, שבו קצת נעמיק יותר מה זה עושה, כשאנחנו הבנו שההוקס הראשונים, הם סך הכל אחד זה ניהול דאטה, והשני זה ניהול אירוע, שברגע שהפונקציה רצה, זאת אומרת, אחד זה טריגר של להכניס דאטה ולהתקן את הקומפוננט, השני זה callback שהקומפוננט רץ, אחרי שהוא סיים לרוץ, מה אנחנו רוצים לבצע. קונטקסט הוקס זה קצת שונה, הוא לא מקושר באופן ישיר ל-life cycle של הקומפוננטה, אלא הוא איזשהו תהליך של העברת מידע מקומפוננטה אחת לשנייה. בעצם מה זה קונטקסט? קונטקסט אומר, תשים דאטה במקום אחד, תקבל אותו במקום אחר. זה מה שהוא עושה. הוא לא עושה יותר מזה. הוא לא מבצע סייקלי, עדכונים, הוא לא מבצע תקשורת. הוא נניח אני רוצה base URL, אני רוצה מידע סטטי, מידע גולמי שמגיע מהשרת, ואני רוצה להעביר אותו בצורה יותר קלה ופשוטה לכל האפליקציה, אז אני אצור בהתחלה קונטקסט, ואחר כך באיזה קומפוננטה שאני רוצה, אני אביא את הקונטקסט הזה ולהשתמש בו. הוא לא מיועד לסינכרון דאטה, הוא גם לא יכול לעשות סינכרון דאטה. אוקיי? זה ברור. קונטקסט הוא נטו מיועד להעברת ידע בצורה של read, בלי write. בואו נעבור על הקוד, יש לנו 3 שלבים בשביל ליצור קונטקסט. הראשון זה אנחנו יוצרים context object, אוקיי? שזה create context. אפשר להתחיל לו מידע, האובייקט הזה הופך להיות אובייקט מעניין שיש לו גם יכולת של provider, consumer, ויש לו גם את היכולת להשתמש אחר כך ב-useState על אותו אובייקט my context, שאפשר להביא איתו אחר כך את המידע. בואו נעבור על השורות. השורה הראשונה בעצם יוצרת אותו, ההתחלה שלו היא create, השלב השני, מספר 2, זה הכתיבה שאנחנו בעצם מצירים עליו, הוא קשור לאפליקציה. איך אנחנו מקשרים את הקונטקסט שהוא יהיה על האפליקציה? אנחנו בעצם צריכים לעטוף אותו מעל האפליקציה, כי האובייקט הזה מי החליט שהוא קשור לאפליקציה הזאת בשביל לקבל אותו בקומפוננטות אחרות. אז השיטה בריאקט זה שים קומפוננטה מסביב, שהוא יכיל את היכולת של הקונטקסט להיות אקטיבי, אוקיי? my-context provider בעצם מקשר אותו לאפליקציה. אוקיי? הוא לא div, הוא כתוב כדיב, אבל בעצם היכולת שלו אומר לו, כרגע my-context זמין בתוך האפליקציה. את זה אנחנו שמים בשכבה העליונה, או איפה שאנחנו רוצים שהוא יוכל לעבוד על כל הבנים שלו, ובעצם ב-value אנחנו שמים את התוכן שאותו קונטקסט יקבל. אוקיי? קונטקסט זה אובייקט מסוים שיכול להכיל מידע, יכול להכיל פרוביידר ותקשורת, אבל ב-value אנחנו שמים את המידע האמיתי שאנחנו רוצים. אין לנו אפשרות אחרת להתקן להזין מידע, אפשר גם בעוד שיטות, אבל ברמת סטנדרט, השיטה היא להכניס את המידע, זה באזור של ה-value, ב-attribute, אוקיי? בפרופס, ב-value. שורה אחת אני לא יודע כמה הוא אקטיבי לשים שם את המידע,
שורה 2 שכתוב value, שם זה המקום שאנחנו מכניסים את המידע לקונטקסט, המידע הראשוני וגם זה שילווה אותנו בכל האפליקציה. השורה השלישית, מספר 3, זה בעצם המימוש שלו בתוך הפונקציה, בתוך הקומפוננטת בין. הפעולה צריכה להיות 3 פעולות, כדי לממש אותו צריך להשתמש עם 3 פעולות. הראשון זה import של ה-create context, זאת אומרת יצרנו אובייקט, אנחנו צריכים עכשיו שילווה אותנו האובייקט שנוצר, ילווה אותנו בכל הפרויקט, בכל הבנים. אנחנו לא יכולים לקחת את הפרויקט קונטקסט ולהגיד, אוקיי, יש את השימוש בענן, תן לי לפי השם שלו. אנחנו צריכים ממש לקחת את המשתנה הזה, ולהמשיך להשתמש בו בקומפוננטות של הבנים. ולכן אנחנו צריכים לעשות import from context, my context, זאת אומרת, אנחנו צריכים לגרום שהוא יהיה זמין, בקומפוננטה אחרת ברמת קובץ, ברמת כאילו export, ואז אנחנו נשתמש עם עוד שם שמור שקוראים זה use context, נכניס לו את האובייקט my context, ואז נוכל להשתמש עם הדאטה. הדאטה הזה כמובן יהיה רק read ולא write. אוקיי? אז זה ברור שקונטקסט עובד על 3 שלבים, הראשון זה ה-create, השני זה לשים provider שמקשר אותו לאפליקציה, והשלישי זה לקבל אותו באיזה בין שאנחנו רוצים, אנחנו יכולים לשלוף אותו. אם נעשה פעולה אחת שלא חסרה מה3 פעולות האלה, לא נצליח להשתמש בו. זאת אומרת, אי אפשר ליצור רק create, ואחר כך לעשות את use context ולהשתמש בו. כי הוא לא בהכרח קשור לאפליקציה, כי לא היה לו provider מיד. אוקיי? זה התקשורת, זה היסוד של קונטקסט. מעבר לזה יש לו קצת consume, אבל זה מה שיש לו פה. אוקיי? אם אתם מכירים את use context כאחד שגם יכול לעשות binding, זה לא נכון. אוקיי? זה מה שיש לו, אין לו את היכולת שלו היחידה על מנת לעשות binding, זה שאנחנו הולכים לפרוביידר ומעדכנים את ה-value של הפרוביידר. ואז בעצם מטרנדר כל האפליקציה. אם מטרנדר כל האפליקציה, כמובן שקיבלנו קונטקסט חדש. אבל זה לא הקונטקסט עצמו ביצע לי את העדכון. אוקיי? ככל שאנחנו תמיד נעדכן משהו באבא, יצרנו לעצמנו אפליקציה מעודכנת, לבנים. אז כשאני אבצע set state באזור של מספר 2, שיעדכן לי את ה-value של הפרוביידר, אז כמובן שהקונטקסט יתעדכן בבנים. אבל זה לא קונטקסט עשה את זה, מי שעשה את העדכון זה הסטייט ששמנו במספר 2. עד כאן שאלות? או שזה בסדר? נעבור עכשיו לשלב השלישי, לטייפ החמישי, שבעצם זה שילוב, אנחנו הולכים עכשיו לשלב קונטקסט יחד עם סטייט. הבנו שהסטייט זה בעצם מבצע 2 פעולות, הוא ידע לקבל דאטה ולעשות דיספאץ' לקומפוננט, אפקט, כל באק, אבל לא חשוב לנו כרגע, ואז קונטקסט הוא בעצם יכולת להעביר לנו מידע. ברגע שאנחנו יכולים לבצע בעצם שילוב של קונטקסט וסטייט, ואז אנחנו נקבל יתרון לפה ויתרון לפה. זאת אומרת, את הביינדינג ומי שיעדכן לנו את הקונטקסט בסופו של דבר זה ההוק שקוראים לזה useState. שמנו על הפרוביידר הראשי איזשהו פונקציית set data של הוק useState, ולכן הוא הצליח לעשות לנו עדכון לפרוביידר, ל-value שיש לפרוביידר של הקונטקסט. אז מה שקרה, הוא עדכן לנו שוב את האפליקציה עם פרוביידר value חדש. ואז אנחנו כבר יכולים לפנות לבנים ולקבל שוב את הדאטה החדש. יצרנו פה איזשהו חיבור של שתי יוקים, בפועל לא הרווחנו הרבה. אוקיי? הרווחנו רק משהו אחד שאנחנו יכולים להשתמש בשורה 3 בצורה של עדכון, קיבל עדכון, אבל מבחינת ביצועים לא הרווחנו שום דבר, כי בעצם ביצענו עדכון, ומה שקונטקסט אמור לעשות זה כאילו לעקוף, לא כאילו, אני שמתי קומפוננטה אחד בין, אני רוצה לקבל מידע ששמתי כאן, אני רוצה לקבל בנכד, אז קונטקסט אומר, אוקיי, בוא תשתמש עם, תעדכן פה שיש לו, מחובר לו provider context, ופה תעשה use context, תקבל אותו ישירות בלי לעבור לבנים. אבל אם אנחנו מבצעים פה recycle של use state, אנחנו מבצעים בכל אופן עדכון. אם אנחנו מבצעים עדכון, אז נחמד שלא העברנו את הפרופים, אבל ביצענו בכל אופן, ברמת ביצועים ביצענו פה פעולה מסוימת שעברה. עכשיו, הרווחנו אולי שאנחנו לא צריכים באמת לשרשר את הפרופים. אבל זה נדבר עוד מעט, אם אנחנו צריכים להרוויח גם את הדבר הזה או לא. אבל בכל אופן, פה אנחנו מחדדים את היכולת שיש אפשרות להשתמש ב-use context כמערכת יותר מעודכנת, שיש לה יותר דינמי, אבל הוא דורש לחבר אליו הוק אחר, שזה use state שיושב על הפרוביידר ומעדכן את המידע.
אוקיי? השלוש הדברים האלה. כרגע, אני רוצה לעצור פה שנייה בתהליך. יש לנו את התהליך הבא שאנחנו הולכים לדבר יותר על הפרוביידרים ועל המימוש של מולטי-אפ וגלובל סטייט, אבל כרגע כבר קיבלנו את השלושה הוקים המרכזיים, של אחד הוא state data, הוא מנהל דאטה ועושה dispatch לקומפוננט, אחד זה effect שבעצם קורה אחרי שהקומפוננטה רצה, והשלישית זה context שמקשר לנו מידע. בואו נבין איך אנחנו יכולים לקחת את השלוש דברים האלה ולהבין איך עובדים איתם, כי בסופו של דבר המטרה של שלושת הדברים האלה זה ליצור שוב את מה שאמרנו, life cycle חכם, עדכון ושימוש במידע. אם יש לנו מידע שישאר לנו בקומפוננטה והוא סטטי, אנחנו לא נשים אותו ב-U-State, אנחנו לא צריכים אותו ב-U-State. אם יש לנו אירוע של on-click שהוא לא יבצע לנו עדכון ב-UI, לא נשתמש ב-U-State. U-State נועד למטרה מסוימת כדי לבצע עדכון ל-UI, okay? בדומה ל-Set State שהיה לנו עד היום. בואו נעבור לקוד כדי לחדד את התהליך של מה קורה בכל שלב, בתהליך של הקומפוננטות שאנחנו משתמשים בהוקים, מה קורה מתי. נציג את הקוד מצד אחד, מצד ימין יהיה הקוד, מצד השני יהיה האתר עצמו, ונסתכל, ננסה לעקוב אחרי הדברים. יש כאן דוגמה של HTML, שיודע מממש את ה-React, ממש בבייסיק שלו, יש לו בבל שיוצא את בקליינט סייט, מרנדר אותו מ-JSX, JavaScript רגיל, זה כבר לא מעניין אותנו כרגע. יש לנו פה div אחד שאחראי על ההאפ עצמו, בואו נראה את הדוגמה, והלוגס זה בעצם יהיה היכולת להציג את הלוגים, זה הקופסה השחורה, הקופסה מרובת שבו אנחנו נראה את הלוגים, מה קרה בכל דקה. בואו נעבור בעצם לקוד ונראה איך אנחנו הולכים עכשיו לראות הוקים שעובדים על קומפוננטה אחת, שזה רק child, קומפוננטה שיש לה base ו-child, וקומפוננטה שיש לה יכולת של custom, ובעצם custom זה דוגמה להציג custom hooks. את היכולת עבודה עם קונטקסט הקצבנו 3 סוגים של קונטקסט, אחד זה קונטקסט רגיל, השני זה dynamic context שנותן לנו את היכולת להשתמש עם hook, ואז אנחנו עם hooks של state, ואז נראה מה קורה בעצם בכל דקה בדפדפן, בלוגים, מתי מתרנדר מה, וה-state context זה בעצם קונטקסט שלא משתמש בכלל בקונטקסט, אלא זה state שעושה כאילו קונטקסט, אבל היתרון שלו שקיבלנו קונטקסט דינמי, באמת שהוא מומלץ לשיטה של global state וכאלה דברים. אז בואו נעבור אחד על המידע. אלה הפונקציות, נשחרר פונקציה לפי התהליך שלו. אוקיי, נתחיל עם ה-child. מה שה-child נותן לנו, בגלל שזה React שכתוב HTML, אז צריך להקדים בהתחלה React.uState, ב-JavaScript 6 אנחנו כותבים אותו רק עם ה-uState ונותנים אימפורט, אבל זה רק הערה. אז שורה 77 אנחנו מקבלים את הפונט. שורה 77 אנחנו מתחילים בעצם את ה-uState הראשון שלנו. שנייה אחת, נחזור על ה-child. זה ה-child. שורה 79 אנחנו מתחילים uState שיש לו לוג של effect ו-uneffect. שורה 86 יש לנו את הרנדר הרגיל שבעצם הקומפוננט עובר, זה לא משנה איפה נשים את הלוג, לפני ה-uState, לפני ה-set state, בעצם הוא מצהיר לנו שבעצם הפונקציה התרנדרה. ואז בתוכו יש לנו h1 עם on-click שמבצע לנו 2 פעולות. אחד הוא נותן לנו לוג שהתבצע פעולה, הפעולה השנייה זה שהוא מבצע בעצם את ה-uState. אוקיי, uState, והוא מעלה את הקאונטר בעוד אחד. זה בעצם התוצאה של מה שיש כרגע בקומפוננט, זה מה מצב הקאונטר, 1, 2, 3. זה ילווה אותנו בכל הקומפוננטות פחות או יותר הרעיון הזה, שיש לנו לוגין ואינפוט שמציג לנו,
ואיזשהו אירוע און קליק שיהיה הטריגר להציג לנו את הפלואו של האירוע. אז כרגע נשים אותו בצד ימין, כרגע אנחנו נמצאים בצ'יילד, נתחיל שוב את הדף, זה הדף, יש לנו קאונטר אחד, ברגע שגרמנו שהפעולה עברה, מה שקרה, הוא הגיע לשורה 86, ביצע לנו את הלוג הזה. לאחר שהוא סיים להריץ את הפונקציה, הוא עבר לאפקט, ואז הוא הריץ את הלוג שקוראים לזה child effect, כי אפקט רץ אחרי שהתבנית הסתיימה. כרגע נבצע קליק על המערכת, בעצם ייצרנו את הקליק על ה-H1, קיבלנו קאונטר חדש של המידע, ואז אנחנו רואים ששוב יתרנדר הלוג, יתרנדר unaffect ואפקט, אוקיי? 3 פעולות קרו באותו תהליך, זאת אומרת 3 פונקציות עברו בפלואו, כשאנחנו עושים און קליק אחד. חשוב לנו לציין שברגע שאנחנו עושים אירוע, זה לא משנה איזה אירוע אנחנו עושים, כל האפליקציה, כל הרכיב, כל הקומפוננט רץ, ולכן חשוב לנו ברמת ביצועים להבין מה אנחנו עושים בכל קליק, מתי אנחנו משתמשים ב-use state, ומתי בעצם אנחנו גורמים שהאפליקציה תרוץ שוב, שהקומפוננט תרוץ שוב. נחזור שוב על הפעולה, 1, 2, 3, 4, לא משנה כמה פעמים, אנחנו מקבלים תמיד את אותו פלואו. כרגע נעבור לבייס, בייס נותן לנו, נרנדר פה שוב את התהליך, קיבלנו בייס, לבייס יש את אותו צ'יילד שאנחנו מכירים כבר, אבל יש לו גם קודם את התהליך של הפלואו, כבן יש לו גם את הצ'יילד. אז כרגע בקומפוננטה הזאת יש לנו את עצמו ואת הצ'יילד. ובואו נראה איך הפלואו של שתי התהליכים האלה עובדים יחד. אז ראינו בתהליך הראשון שדבר ראשון יתרנדר לנו, הקומפוננט בייס יתרנדר לנו ראשון, ואחר מכן יתרנדר הצ'יילד. מבחינת האפקט, קודם הבן קרה ואחר כך האבא. אוקיי? כי האפקט רץ אחרי שהסתיים האירוע של התבנית, ואז בעצם האפקט של האבא הסתיים כי הוא עדיין לא סיים, היה לו את הבן, אז הוא עוד לא הסתיים. ורק כשהוא מסיים, אז כל פעם הוא ממתין, האבא ממתין לבן שהסתיים, כי סיום זה תמיד ככל שאנחנו יותר גבוהים, הסיום שלנו יותר ארוך, כי אנחנו מחכים לכל הבנים שהסתיימו. חשוב לנו להבין כשאנחנו עושים אפקט, איפה אנחנו עושים את זה, למה המטרה. בואו נבצע קליק, דבר ראשון על הבן. הבן יבצע לנו שוב את אותו פעולה שהיה לנו בעבר, אבל כמובן רק לבן, אוקיי? Child Component Unaffect ו-Effect. אבל אם אנחנו נבצע עכשיו פעולה על האבא, נבצע פעולות, נקבל הרבה יותר פעולות. אחד, הקומפוננט של האבא רץ שוב, הקומפוננט של הבן רץ, Unaffect לבן, Unaffect לאבא, Effect ו-Effect של ה-Child וה-Base. אנחנו גם רואים פה בפלואו שקודם כל רץ האבא הבן, לאחר מכן Effect של הבן אבא, ואחר כך שוב, זאת אומרת Unaffect, ואז תמיד האפקט הבן לפני האבא, אבל כאן אנחנו רואים שה-Unaffect של הבן ושל האבא עובדים יחד. זאת אומרת, Unaffect עובר קודם כל בפלואו אחד, כאילו בכולם, בילדים, באבא, ואחר שלכולם היו Unaffect, שוב מתחילה סדרה של אפקט. אם אנחנו נסתמך לפעמים על שתי אפקטים אחד בשני, ולא נבין למה הוא התעדכן כשלא היה את זה, הפרמטר הזה לא חיכה לו, ולמה הוא קשור אליו, נבין שבעצם יש פה אבא ובן, והפעולה קרתה לו באותו תהליך. כמובן שאם אנחנו מבצעים בפנים פעולות אנסינכרוניות, אנחנו גם נגש ונבין שבעצם פעולה מסוימת לא עבדה לפי המקביל שלה, כי היא גם לא המתינה אחד לשנייה. אנחנו כרגע סיימנו את הבייס, הבייס היה די פשוט, אבל קיבלנו פה מספיק חידושים על הפלואו, איך הוא עובד. בואו נעבור על קומפוננט של קאסטם. הקאסטם בעצם משתמש, יצרנו פה הוק, זה ההוק שלנו, אנחנו רואים שהוא לא מחזיר לנו return של קומפוננט, הוא מחזיר לנו סך הכל את ה-use context שאנחנו מכירים, ואז ברגע שאני אתקן את ה-set state, נקבל בעצם גם אזור שאנחנו נוכל לעבוד איתו, בתחום של האפקט לבצע פעולה מסוימת. אנחנו גם יכולים לעשות בלי אפקט, אבל יש לנו איזושהי אפשרות לקבל גם דיספאץ' של האלמנט וגם להמשיך איתו עוד מספר דברים. אוקיי, בואו נראה זה היה ההוק עצמו.
וה-custom component עצמו, מה שהוא יודע לעשות, זה הוא לוקח את ה-use context, custom moocs, ומשתמש בו אותו דבר כמו שהכרנו עד עכשיו בקומפוננטות האחרות, ה-base וה-hub. בואו נראה בפועל איך זה קורה מבחינת הפלואו של המידע. קיבלנו את ההוקס, custom hooks רץ לנו ראשון, אוקיי? גם אם הוא הפעולה הראשונה שרצה לנו, לאחר מכן רץ לנו הקומפוננטה עצמה, והאפקט של ה-custom hooks ואחר כך ה-custom. מה שחשוב להבין פה זה שה-custom hooks בעצם לא הכיל קומפוננטה אמיתית. היא לא באמת הייתה, לא הכילה רנדר, היא גם לא רצה כקומפוננטה, היא רצה כהוק. אנחנו משתמשים בו כפונקציה, ככל דבר, והוא הפך להיות בתוך הפלואו של הקומפוננטה, הוא רץ אותו דבר. אבל חשוב להבדיל שבעצם הוא לא הכיל ריטרן של תבנית, והוא גם לא רץ בתוך הריטרן. כשאנחנו מבצעים קליק, אנחנו שוב דבר ראשון מתעדכן לנו ההוק, אחר כך שוב הקומפוננט, וכאן אנחנו שוב מקבלים את אותו רעיון של uneffect, uneffect ואפקט ואפקט. ה-custom hooks פה רץ לפני ה-custom עצמו. יהיה לכם בהמשך את הדוגמה בשביל לשחזר ולעבור שוב על הפלואו, רק חשוב להבין שיש פה איזשהו פלואו שמסוים, שבה-hooks עובד, מה זה hooks ומה זה, מה קורה לפני מה, בכל התהליכים שלו. אני רוצה להראות פה דוגמה קטנה, שבעצם אני בתוך ה-custom hooks מבצע פעולה, שאני גורם להתקן את ה-custom hooks, מה קורה. אוקיי? אני עכשיו מריץ אותו שוב, כשהשורה 113 מופעל, ובעצם הוא מבצע את הפעולת עדכון של ה-custom, לא תחת אירוע. אנחנו רואים שקיבלנו פה נון-סטופ של פעולות, אוקיי, שחוזרות על עצמם כל הזמן, עד שהוא מגיע בסוף למספר 25, והוא קיבל אירו פשוט בלוג, שזה פעולה רקורסיבית והריאקט עצר אותו. אז חשוב להבין שפעולת set state שלא נמצאת תחת פעולה מסוימת, תגרום לפעולה רקורסיבית שלא מסתיימת, ולפעמים זה יכול לתקוע את הדפדפן, פתאום לא מבינים מה הדפדפן תקוע, אבל כי הוא בלופינג מסוים שתוכן לו את כל הזיכרון. סיימנו כרגע את התהליך של הבנה של קונטקסט, של custom, child, base, שיש לו גם ילדים, custom, וכרגע אנחנו יכולים לדבר על הקונטקסט, ולהבין מה הקונטקסט אמור להיות. אנחנו נדבר דבר ראשון על הקונטקסט הפשוט, כמובן אנחנו ננסה להעמיק יותר בדיינמיק קונטקסט שיש לנו. מה הקונטקסט הזה עושה? נראה בקוד, א' כל הפעמנו אותו יש לנו את הקונטקסט הראשון, אנחנו רואים שבהתחלה תקענו לו, עשינו לו create של קונטקסט, בשלב השני אנחנו יוצרים פונקציה שהיא הקומפוננט שלנו. הקומפוננט בעצם ההתחלתי, יצרנו איזשהו סתם דאטה שאנחנו נשים פנימה, יצרנו לוג, ואז יש לנו פרוביידר שמכיל את המידע עם child context, אוקיי? ה-child context שלנו יש לו איזושהי פעולה מסוימת, כמו כל רכיב אחר. הפעולה הזאת לא מכילה לא פרופס ולא מעבירה ולא מקבלת פרופס, היא סך הכל מפעילה child של קונטקסט אחר, שבו אנחנו משתמשים בעצם ב-use context. אנחנו שמים לב פה לדוגמה שבעצם עקפנו קומפוננט אחד עם פרופים. היה לנו אבא ונכד, ואנחנו יכולים לראות איך שמה שהכנסנו לאבא נקבל בנכד בלי בעיה, בלי איזשהו flow. בואו נעבור לקוד ונסתכל איך זה קורה. שוב נחזור על התהליך, היה לנו את האינסטנס הראשון של הפעולה של ה-create, זה הפרוביידר שלנו הראשון, ובו אנחנו מכניסים את ה-value של המידע, של ה-content, ואז ב-child, זאת אומרת אחרי הבן, זאת אומרת הבן הביא עוד מישהו, ואז איתו אנחנו השתמשנו בקונטקסט על ידי use context, על בסיס ה-create context שעשינו כבר. בואו נראה את הדוגמה בפועל. ראינו שבקונטקסט עצמו היה לנו
child, context, set context, use context, קיבלנו אותו פה, קיבלנו מידע, למה הוא לא רץ? נבדק שיש איזשהו באג מסוים, אני לא מבין למה הוא לא רץ. קיבלנו פה את הקוד, אם הוא רוצה, using set stores. נמשיך איתו, זה בסדר. קיבלנו את המידע של שני אלה. האזור הזה קצת נוצר, יש לו הרבה שינויים כל הזמן. ברמת הדוגמאות, אז נפסס משהו בקשר שלו. זה לא ילך כאן, אנחנו נעבור מיד לשלב הבא. יובא דאטה. נעבור רק לדוגמה, ושזה יעבוד, נבין באלף כל מה הוא אמור לעשות. בעצם, הרעיון זה שיש לנו את הקונטקסט הראשי, בו אנחנו מתחילים את המידע, הוא אמור להתרנדר לפי הדאטה שיש לנו כאן, בואו נשים לו איזה דאטה שאנחנו רוצים, נשים לו את המידע למשל 1, 2, 3, value, ואז נלך לבן, לנכד, נקבל את הקאונט שאנחנו מדברים עליו, את הקאונט שלנו, ונראה כרגע אנחנו צריכים במקום את הסטייט. נעבור רק לקוד. בכל אופן, קיבלנו פה דוגמה של קונטקסט, יודע לתת מידע של ה-value, ואז בעצם ב-child אנחנו נצטרך לקבל את אותו מידע כאן. השלב הבא של Dynamic Context הוא דוגמה לשיטה השנייה שכתבנו, שאנחנו בעצם משתמשים ב-use state, שהוא יודע להיכנס לתוך הקונטקסט, זה דוגמה שגם תראו בהרבה באינטרנט, על הרעיון שמשלבים use state או reducer, use reducer או כאלה דברים, שבעצם הוא הופך להיות ה-value של הקונטקסט. ואז מצד אחד מקבלים binding של המידע, זאת אומרת שהתקנו את המידע, בעצם אנחנו משתמשים ב-set state או באיזשהו אירוע, שבסופו של דבר מריץ לנו את ה-provider ואת הקונטקסט שוב, אבל יש לנו את היתרון שאנחנו יכולים לגשת למידע הזה מכל מקום בלי להשתמש בפלואו של הפרופס. אוקיי? אז יש לנו זה המשחק של לשלב use state יחד עם קונטקסט. מצד המידע יש לנו מידע דינמי, ומצד לקבל את המידע יש לנו את היכולת ואת היתרון שיש בקונטקסט, שהוא לא צריך לעבור דרך פרופים. כרגע יש פה דוגמה שלישית, והדוגמה השלישית אומרת להשתמש בעצם ביכולת של Global State, לא בשיטה שאנחנו מדברים על קונטקסט ו-Use State שאנחנו מחברים ביניהם, אלא אנחנו משתמשים רק ב-Use State. ולמה? כי הבנו ש-Use State הוא זה שהולך לרנדר לנו את המידע, נכון? לא מישהו אחר, רק Use State. וכדי לקבל את המידע במקום אחר, מספיק לנו שאנחנו סך הכל ניקח את ה-Use State שיש לנו,
נוציא אותו החוצה לפרמטר יושב בחוץ, ונוכל להשתמש איתו בכל מקום. למה אנחנו צריכים קונטקסט בשביל לייבא אותנו במקומות אחרים, אם אנחנו יכולים להשתמש, פשוט לשמור את הסטייט הזה, את הדאטה ואת הסט ואת האירוע שעושה דיספאץ', נשמור אותו על איזשהו גלובל, ואז נשתמש איתו בכל מקום והכל יעבוד. אין הבדל. הרעיון הזה לקחת use state במקום אחר, זה נחמד, אבל הוא לא להשתמש ב-use context, יש לזה יתרון, אבל עם השיטה הזאת זה אותו דבר. זאת אומרת, מה ההבדל אם אנחנו באופן ידני שומרים את ה-use state שהשתמשנו בו באבא, שומרים אותו באיזשהו global variable, ומשתמשים אותו בכל מקום, או שאנחנו יוצרים my context, ואת הקונטקסט הזה נצטרך לייבא לכל מקום, ולעשות לאחר כך use context. אנחנו בכל אופן צריכים לייבא את האירוע, את המשתנה שאנחנו התחלנו פה, אנחנו בכל אופן צריכים ליחצן אותו לכל הקומפוננטות האחרות על ידי אימפורט של my context, ואז לעשות use context על אותו קונטקסט שיצרנו. אז בואו נעביר כבר, כשאנחנו כבר מעבירים אימפורט, בואו נעביר כבר את ה-global state שלנו, את האובייקט עצמו, וזהו. מבחינת ביצועים אין הבדל, כי התהליך עובר על אותו תהליך. מבחינת סינטקס, אולי זה כן נחמד, אז בואו נקרא לזה use context global state, אפשר לקרוא לזה בשם שלנו, אבל מבחינת מימוש, אנחנו מקלים פה קצת על המערכת, כי במקום בכל קומפוננטה לייבא את הקונטקסט שאנחנו רוצים, את ה-my context ולייבא use state, use context של React ולעשות חיבור ביניהם, ואז יהיה לנו את האובייקט, בואו נשתמש ב-use global state ששמרנו עליו, אז תפסנו איתו את הגלובל, את הסטייט העליון, ונשתמש איתו באופן ישיר, אנחנו מייבאים רק דבר אחד, ומשתמשים איתו באופן מיידי. בואו נדבר דוגמה של ה-use state בצורה ישירות, של התהליך, אנחנו משתמשים ישירות ב-set state עצמו, הקונטקסט, אנחנו חוזרים לקונטקסט שהיה לנו בהתחלה, בכל מקום, נחזור לקוד הראשון, נעבור ל-use state שלנו, ב-use state, בזה שלנו, ב-state context שיש לנו, יצרנו משתנה חיצוני, במשתנה הזה אנחנו מעבירים את ה-counter, את ה-count ואת ה-set count שאנחנו הולכים להכיל למעלה, אין לנו כבר צורך גם להעביר מידע פה בתוך הקונטקסט של הבן, כי מה שעושה use state הוא dispatcher, הוא יוצר בפנים dispatch, והוא ירנדר את כל הקומפוננטות, את כל הבנים, וכמובן מי שיתפוס אותו בהמשך וירצה שינוי, אז הוא יעדכן אותו. אין צורך אפילו להשתמש ב-use state בתוך להעביר אותו איכשהו בתוך הבן. ואז אנחנו נלך ל-child, נשאר לנו אותו child כמו שהיה קודם, נלך ל-child of child, וכאן נממש ישירות. נעבור ישירות לקומפוננט, לרכיב, למשתנה שלנו, שמחזיק לנו את ה-use state הכללי, ונשתמש איתו באופן ישיר. בואו נראה את התוצאה. כרגע אנחנו בסטייט שלנו הכללי, הדינמיק, סליחה, state context, אוקיי? ובואו נראה מה קרה לנו. הלוג שלנו הראשון זה ה-state context רץ, השני זה ה-child, והשלישי זה ה-uneffect של ה-child of child של הקומפוננט הבן. אז הגענו עד לפה ברמת הרנדר, ואז חזרנו לעליון רק בשביל לבצע את האפקט. כרגע אנחנו עושים קליק על ה-child of child, כן? על הבן האחרון. ברגע הזה אנחנו בעצם עברנו חזרה לסטייט של האבא, התקנו את האבא, ולכן התעדכן הבן, ולכן התעדכן הנכד, ואז שוב חזרנו לפעולה uneffect ו-effect. זאת אומרת, היה לנו פה יכולת, ואז ראינו בעצם את האחד הזה שהתעדכן. הצלחנו להעביר מידע מהאבא לנכד, בלי ליצור באמת מעבר פרופס, ובלי קונטקסט, והוא גם דינמי. עבר לנו בהצלחה. בואו נלך על אותו תהליך, כמו שאנחנו רואים כאן, כל פעולה מבצעת כרגע 5 פעולות, 5 אירועים. בואו נעבור חזרה לדינמיק קונטקסט, שזה השיטה המקובלת באינטרנט, מה שאנחנו רואים דוגמאות לגלובל סטייט ופעולות כאלה שמחברות לנו סטייט יחד עם קונטקסט, ובואו נראה מה נדרש מאיתנו מבחינת הקוד. זה בעצם מה שאנחנו מדברים כרגע, זה הקדמה לחלק האחרון של
הרצאה שתדבר על Global State ו-Multi-App. כי Global State ו-Multi-App בעצם יממשו את השיטה של State Context. אז Dynamic Context בעצם מבצע לנו את הפעולה שהכרנו. U-State שמעביר לנו את זה לתוך ה-Value, ואז בתוך ה-Value יש לנו איזשהו טריגר שיעשה לנו רנדר לעליון, לחלק העליון. אפשר להעביר את הטריגר בצורה הזאת, אפשר להעביר אותו בצורות אחרות, אבל יש לנו בעצם מישהו שהולך לבצע את הפעולה של להתקן את האבא. כרגע אנחנו מציגים את המידע שנמצא באבא, עוברים חזרה לנכד. אנחנו כאן נשתמש חזרה בשיטת ה-Use Context שלו, ובואו נראה שהדוגמה הזאת כן עובדת. הדוגמה הזאת גם לא עובדת, נצטרך שנייה להתגבר על הבעיה, כדי גם להציג פה את ה-flow. כאן נוריד פרופוטי. My context, provider. אנחנו על ה-dynamic. שנייה לעקוב, בוא נראה מה הוא נותן פה. Sets the use state my context. זה לא נכון פה. כרגע בשלב הזה אנחנו נשארים כאן. אני מקווה שבסוף ההרצאה נצליח כן לחזור חזרה לדוגמה הזאת, כי חבל לפספס את החלק הזה. אני מבין את הבעיה, שנייה אחת, בוא נראה שהצלחנו לקבל עליו. אוקיי. כרגע אנחנו רואים את הפלואו של הקונטקסט, אני עדיין לא רואה את המידע עצמו שיש לנו, אבל עדיין אנחנו רואים את הפלואו שהוא יתרנדר. קונטקסט, child, ואז יתרנדר הבנים. אני עדיין לא מצליח לראות את set state. למה הקונטקסט הזה לא מצליח להתאפס פנימה? הנה, אוקיי, עכשיו כרגע זה עובד. בואו נחזור שנייה לתהליך. יש לנו בעצם, כרגע אנחנו מראים דוגמה על ה-Dynamic Context, איך הוא עובד, ויש לנו שתי אירועים. יש לנו את האירוע שנמצא באבא ואירוע שנמצא בבן, כדי להציג את היכולת של שתי הדברים. בואו נלחץ על הבן ונראה מה קרה. הרי אנחנו מתקשרים, זה אותו קומפוננט אז. כשאנחנו לוחצים על הבן והאבא זה אותו דבר. בואו נחזור שוב על התהליך. הדבר ראשון מתרנדר לנו ה-Provider הראשון, ה-Child Define וה-Effect. הדבר הזה הוא flow מוכר ורגיל. כרגע אנחנו מבצע פעולה דווקא על האבא, אוקיי? כי אנחנו מבצעים את הפעולה בטריגר הראשון. מה שאנחנו רואים שיתרנדר זה שוב אותם פעולות, אוקיי? הפלואו יתרנדר אותו דבר, אבל אנחנו משתמשים בקונטקסט, כן? אבל מקובל, לחצנו באבא, זה בסדר. בואו נלחץ בבן. הבן, אנחנו שוב מקבלים את אותו פלואו. אבא, בן, נכד. זאת אומרת, אם יתרנדר לנו עם שיטת קונטקסט, ועם שיטת סטייט, יתרנדר לנו אותו דבר, הפלואו אותו דבר, אז בשביל מה להסתבך עם כתיבה של use context, my context, שדרשנו אותנו לעשות בכל קומפוננט היבוא של שתי דברים ולחבר עד שאנחנו רוצים להשתמש עם המידע. וכשאנחנו משתמש ב-use state, בעצם הורדנו את הקונטקסט מהמקום, והכל יותר חלק ויותר פשוט, יש לנו סרוויס אחד שקוראים לזה use global state, ואיתו אנחנו יכולים לעבוד באופן ישיר. לסיכום של כל הנושא הזה, קיבלנו בעצם את הרעיון של UX, use UX, של הטייפ, 3 טייפים, איך אנחנו יכולים לשחק איתם ומתי הם קוראים כל דבר. עד כאן דיברנו על סטייט רגיל שמעביר מידע ממקום למקום, דיברנו על אפקט שהפעולה שלו הוא callback וצריכים להיות זהירים על איך עובדים איתו,
הדבר השלישי זה קונטקסט שבעצם הוא מאוד מומלץ לשיטת ריד. אנחנו רוצים לקבל מידע ולהעביר אותו בלי קונטקסט, בלי שיטות, בלי עדכונים ובלי להתקן את המידע, הוא מאוד מומלץ להשתמש בקונטקסט, כמובן כמו שהוא רק לריד. אם אנחנו רוצים גם לרייט ולהתקן איתו את האפליקציה בשיטה מסוימת, הוא לא עדיף על מערכות אחרות. אוקיי? יש לנו את הסטייט שאפשר לעבוד איתו באותו דבר, ואף הם להיות יותר פשוטים ויותר לייעל. מה שכן יכול להיות שהקונטקסט נחמד לעבוד איתו גם בשיטה שדיברנו Dynamic Context, שאנחנו רוצים ליצור יותר, מערכת קצת יותר מורכבת, שיש לו גם read וגם write. זאת אומרת, יש דברים שאנחנו יכולים לעבוד איתו רק ב-read, כמו base URL או כאלה דברים, ומצד אחד יש אזורים שבו אנחנו רוצים גם בצורה דינמית. אז כאן אנחנו נוכל להרוויח את המערכת שהקונטקסט בעצם לוקח לנו את המידע בצורה של read, רק לקרוא אותו בכל האפליקציה, ואם אנחנו רוצים להשתמש בשיטה יותר דינמית, אנחנו נשתמש בעוד איזשהו הוק שמתחבר לקונטקסט, או ניצור עליו עוד פלאגינים על אותו קונטקסט, על אותו אובייקט שמחזיק את המידע, וגם ניתן לו את היכולת עם use state, אבל שהמטרה שלו הוא לא שווה, הוא לא בעצם לממש את הכל. ואז יהיה קומפוננטות שישתמשו באופן ישיר עם הקונטקסט, רק עם המידע, ויהיה קומפוננטות שישתמשו גם למטרה של עדכון. בשביל זה יותר נחמד, אולי גם בשביל מבניות של להבין שזה קונטקסט וזה לא סטייט גלובלי. המטרה של להשתמש בקונטקסט דינמי, זה רק כשאנחנו מדברים על דברים יותר מורכבים, שאנחנו רוצים ליצור איזשהו מין מבניות ולחבר דברים, אנחנו נראה שגם אפולו קליינט משתמש גם בשילוב של קונטקסט ולא קונטקסט, הם מחברים ביניהם הרבה רכיבים מורכבים, יצרו את הקישורים ואת החיבורים ביניהם. דוגמה להשתמש בקונטקסט כיתרון, זה נניח שאנחנו יוצרים מוצר שיש לו הגדרות עיצוב, הגדרות יוזר, ורוב המערכת יודעת רק להשתמש עם הגדרות יוזר רק כריד, היא לא באמת יודעת להתקן פעולות. מי שמתקן את הפעולה זה דווקא איזשהו סרוויס אחר. אז נשים קונטקסט שקוראים לזה Active User. למה לא? כי אנחנו רוצים לממש פה עכשיו שהוא רק נותן לנו מידע, אבל לא בהכרח שאנחנו מבצעים את הפעולות, אז זה מאוד נחמד להשתמש עם קונטקסט, אבל רק כשמשתמשים בו למטרה שלו. כרגע נעבור לשלב השלישי של השיחה, של ההרצאה, שבו אנחנו יכולים להשתמש על מושג של Multi-Instance ו-Global State. נעקוף שנייה לגלובל סטייט, הבנו מה זה גלובל סטייט, הבנו את הדגשים שתהליך, רק נסגור עליו דבר אחד, למה אנחנו צריכים גלובל סטייט? כי כל סטייט עובד על הקומפוננט שלו ולבנים שלו. אנחנו למשל רוצים מידע שהוא יישאר לנו יותר גלובלי באתר, user active, כמה תוצאות חיפוש, אנחנו רוצים אותו גם בתוצאות, בדף תוצאות וגם בהדר. אנחנו רוצים לשים איזשהו budget במקום אחר שמציג האם יש לו הודעות חדשות. אנחנו רוצים לזה איזושהי אפליקציה שהיא יותר מנתבת מידע, והיא לא דווקא סגורה לאיפה הקומפוננטה רצה שם המידע שאני צריך, אלא אני רוצה ליצור מספר מקומות שניזנים מאותו תוכן, ולהיות מסונכרנים ברמת המידע, בשביל זה אנחנו צריכים איזשהו global state, משהו שינתב לנו ויחזיק לנו את הכל. כמובן שברמת ביצועים global state הוא כבד, כי כל נגיעה בו כמובן תבצע פעולה על כל המערכת, ולכן לא כדאי להשתמש בו סתם למידע, ולא כל מה שאני רוצה להכניס אני זורק בגלובל סטייט, כי למה לא, זה טוב שישב שם, כי צריך לזכור שברגע שאנחנו עושים סט לגלובל סטייט, אנחנו מרנדרים את כל האפליקציה. אוקיי? כאן אני זורק נקודה, יכול להיות שאנחנו יכולים לבצע בשביל זה את השיטה של קונטקסט, זאת אומרת, אנחנו נותנים אפשרות להתקן את הקונטקסט, אבל רק עם טריגר מסוים אנחנו נוכל להתקן גם את הסטייט. זה שוב על הפעולה, הדבר, גלובל סטייט שאנחנו משתמשים בו כמו שהוא, אז כל פעולה שנעדכן בו יעדכן לנו את כל האפליקציה. אם נרצה גמישות, שיש דברים שאנחנו נעדכן אותו, אבל אנחנו לא רוצים עדכון של האפליקציה, אנחנו רוצים בעתיד שאם מישהו רוצה לשלוף את המידע, אז יהיה לו את זה, באופן נגיש. אז לא נוכל להשתמש רק ב-use state לבד לגלובל סטייט, כי העדכון שלו יגרום לנו לביינדינג שלו לכל האפליקציה. בשביל זה אנחנו צריכים להשתמש או לעדכן את הדאטה באופן ישיר, אבל לא להשתמש בפונקציית set דאטה, או שנשתמש בשילוב מסוים עם הקונטקסט, שאז יש דברים שאפשר לעדכן את הקונטקסט באופן ישיר, אבל לא יעדכן את האפליקציה
בכל מקום, ואז יהיה לנו איזשהו אירוע מסוים שיודע גם להשתמש בסטייט שחיברנו לקונטקסט, ואז הוא כן ירנדר את האפליקציה. דיברנו פה קצת יותר אבסטרקטית על הדבר הזה, אבל נבין, יש דבר שקוראים לזה Global State, המטרה שלו להחזיק דברים דינמיים ודברים רוחביים. העבודה שלו בפועל צריכה להיות חכמה ומרוכזת, של ליצור את הבלנס בין להחזיק את המידע לבין לעשות את הביינדינג. איך אנחנו מממשים Global State? אז יש לנו use state גלובלי שאותו אנחנו שומרים בצורה גלובלית על המערכת, באיזשהו סרוויס, אבל אנחנו צריכים לעטוף אותו תחת המילה provider. למה? כי מי יחזיק לנו, מי יקשר לנו שה-use state הזה יודע לעשות ביינדינג על המערכת? הרי use state הוא יודע לעשות ביינדינג לקומפוננטה שבו הוא רץ. אנחנו חייבים לעשות use state שיעבוד תחת קומפוננטה מסוימת. זה לא סרוויס ה-use state יודע לקחת את ה-current component ולתת לו להריץ אותו. אז אם אנחנו רוצים להשתמש ב-use state שיריץ לנו את כל האפליקציה, אנחנו צריכים לשים את ה-use state הראשי שלנו תחת איזשהו provider, תחת איזשהו קומפוננטה שיעטוף לנו את כולם. ולכן אנחנו קוראים לזה Global State Provider. הוא סך הכל איזשהו קומפוננטה כללית, שתחזיק לנו את כל האפליקציה, על מנת שברגע שנעשה use state, הוא ידע לרנדר את הבנים שלו. אוקיי? אז כדי לעשות Global State, אנחנו צריכים ליצור Provider כללי, כדי שיקשר לנו את ה-use state להיות גלובלי, לשבת על כל הקומפוננט, כל ה-childs. אז בואו נראה שוב איך אנחנו יוצרים Global State. יצרנו state פשוט, אותו אנחנו מוציאים החוצה למשתנה כללי, ובפנים אנחנו מרנדרים בעצם את כל ה-child שאנחנו רוצים שאליו, ברגע שניגע ב-use state, הוא יתרנדר. המימוש שלו בפועל, זה, אנחנו לוקחים את ה-Global State Provider, שמים אותו כראשון באפליקציה, ואז בכל מקום אנחנו יכולים לייבא ישירות את ה-Global State, ולהשתמש בו ב-use state וב-state שלו, איפה שאנחנו רוצים, כמובן להשתמש ב-use global הזה, רק תחת component, כי ברגע שאנחנו מוצאים use state, הוא צריך לשבת תחת flow מסוים של קומפוננט אחרת. נעבור כרגע עוד נושא שזה המולטי אינסטנס, שאת זה אנחנו מכירים כאלמנטרי שידע לחבר לנו קומפוננט. הדבר הזה משתמש גם בשיטה של hook, של use hook, אבל בואו א' כל נבין אם סגור הנושא של קומפוננט, של hooks, אם מובן, יש פה שאלות על המשחק הזה של הקונטקסט, של הדינמיק קונטקסט, יש פה שאלות או דברים שרוצים לקבל הבהרה, אז אפשר לשאול כרגע. יש מישהו? ברור, לא ברור, נעבור שוב על זה. אוקיי, אז כרגע היה לנו את הנושא עד עכשיו של הבנה כללית על ה-hooks, דיברנו, העמקנו יותר על הקוד לראות את הפלואו של ה-hooks, ואז נכנסנו למערבולת שקוראים לזה קונטקסט וגלובל סטייט, שמתוך המערבולת הזה צריך להבין שקונטקסט הוא מערכת read ולא write, אפשר ליצור אותו, להפוך, ומצד אחד הוא גלובל מסוים, כשאנחנו רוצים להשתמש עם גלובל סטייט, נצטרך לבחור בצורה דינמית, בצורה חכמה, האם אנחנו משתמשים בקונטקסט, שאז הוא רק read, האם משתמשים בקונטקסט יחד עם use state, שאז הוא קצת, יש לו קצת יותר יתרונות, הוא גם דינמי. מה? אפשר לשים את זה בגלובל. את מה? יש משהו שאי אפשר לעשות בלי הקונטקסט, או שתכלס אפשר לעשות כל מה שהוא עושה? אתה יכול לעשות, הקונטקסט הוא, היתרון שלו האמיתי זה שנותן לך איזשהו מבניות. הרי גם פה ראינו שאנחנו צריכים לעשות פרוביידר, נכון? כן. כדי לקשר את ה-use state הראשון, צריך לעשות פרוביידר, נכון? אז הוא נותן לך, המטרה שלנו הייתה ליצור איזושהי מבניות מסוימת שהוא גם רק read, אבל גם פה כשאנחנו עושה global state, אתה גם צריך ליצור פחות או יותר את אותו משחק, פרוביידר, להזין מידע ולעשות אימפורט במקום אחר. הקונטקסט, לשאלה אם אתה אומר אי אפשר לעשות דברים מה שהוא עושה, אפשר לעשות. אפשר להסתדר בלעדיו. אפשר להסתדר ודאי בלעדיו, אבל מה? השיטה הזאת להוציא קומפוננט החוצה ולשמור אותו בגלובל, לפעמים תגיד זה זליפת זיכרון, זליגת זיכרון או כאלה דברים, כי אתה יוצר closure לאסט, ל-use state. ואז זה משחק לא טריוויאלי ל-JavaScript, שאתה כאילו מוציא פונקציה שלא שייכת ואתה משתמש איתו במקום אחר. והקונטקסט, אז רידאקס, על הרידאקס לגבי הנושא של
Redux בעצם נתן לנו את היכולת באמת להחזיק Global State. מה שהוא עושה, כשהזנתי דברים ל-Global State, הוא עושה dispatch או לרכיב הזה או לרכיבים הקשורים אליו. Redux בא לתת שתי יתרונות, אחד הוא בא לתת את המבנה שקוראים לזה State, Action ו-Subscriber. זאת אומרת, יש לנו דאטה שמחזיק, וכל פעם שאנחנו מתקינים את הדאטה, אנחנו עוברים איזשהו מין מערכת של רדיוסר שאומר, מה אני רוצה לעשות עם הטייפ. זאת אומרת, אנחנו נותנים לו טייפ ודאטה, ואומרים מה אתה רוצה לעשות, להזין תוכן, לקבל תוכן. Redux נותן לנו מבניות של getter ו-setter לדאטה. כמה דקות. והפעולה השנייה של Redux נתן לנו זה לעשות dispatch על המערכת, כן? אז יש לנו שתי יתרונות ב-Redux, אחד זה מבנה דאטה, getter ו-setter לדאטה בצורה של switch case לפי האקשן שאנחנו רוצים, הטייפ, והדבר השני שהוא מעדכן לנו את האפליקציה. React שם לנו היום use reducer, עוד הוק שעושה use reducer, שהוא גם נותן לנו את היכולת של לעשות סוויץ' של הדאטה, וגם נותן לנו את הדיספאץ'. הוא נותן לנו את מה שאנחנו צריכים ברמה של Redux. היתרון שאנחנו צריכים להשלים ל-Redux הזה, זה איך אנחנו הופכים אותו לגלובלי. כי כשאנחנו עושים Redux, קיבלנו את המבנה של דאטה וסוויץ' קייס, קיבלנו דיספאץ' לקומפוננט שבו השתמשנו, אבל כשאנחנו צריכים אותו כללי, אנחנו שוב צריכים לעשות Redux גלובלי. אז תקרא לזה use global Redux. ממש. אז שוב נצטרך להשתמש, למשל דוגמה לנו, באזור שלנו, אם אנחנו רוצים לממש Redux ברמת Global State, פשוט נצטרך להחליף את השורה 3, שבעצם משתמש ב-Use State, להחליף אותו ל-Use Reducer. ואז גם נקבל את כל ה-Redux כמעטפת, וגם נקבל ביינדינג לכל האפליקציה כשניגע בו. זה ה-Redux, בואו נעבור במהירות לפני שהסתיים הזמן. מולטי אינסטנס זה בעצם עוד אבן דרך שאנחנו צריכים לפתור כשאנחנו רוצים ליצור מספר אינסטנסים של Redux, של React על אותו דף, אבל לא תחת אותו עץ. דיברנו כשאנחנו רוצים Global State, אנחנו צריכים לעטוף אותו על העץ מסוים, כי React עובד על בסיס של Childs, הוא מעדכן כשנגעתי באבא, או האבא אחראי ויכול לממש דברים על הבן. כשאנחנו רוצים ליצור שתי אינסטנסים שונים על אותו דף, אבל להשתמש עם אותם מערכות, אותם פרוביידרים, אותם קונטקסט, אותם use state, ולא רוצים לממש אותם כפול, הפתרון הוא בעצם ליצור באמת רק אינסטנס אחד, ולהזין את כל הקומפוננטות שנמצאים על הדף, בצורה וירטואלית לתוך ההיררכיה של אותו אינסטנס. איך אנחנו עושים את זה? יש לנו אינסטנס אחד, שקוראים במספר 3, שקוראים לזה Elementary Provider, אוקיי? הוא בעצם האינסטנס היחיד שיש לנו. בתוך האינסטנס הזה נוסיף קומפוננטות בצורה חיצונית, בצורה ידנית כאן, או יהיה לנו פונקציות שיודעת להוסיף קומפוננטות כבנים של הפרוביידר הזה, ואז נרוויח שבעצם קיבלנו מעטפת אחת לכולם, אפשר לשים מעל הפרוביידר של האלמנטרי, גם אפשר לעשות גרף, או אפולו, לא משנה מה אני ארצה לשים עליו, אבל הרעיון הזה יש לנו אינסטנס אחד, ובנים וירטואליים פנימה. אוקיי, עכשיו אני אסביר שתי דברים. אחד, מה זה בנים וירטואליים ולא אמיתיים? 2, איך אנחנו בעצם יוצרים את ההוספת קומפוננטות פנימה בצורה טובה. מה זה בן וירטואלי? זה פורטל. קריאת פורטל זה אומר, הרכיב יושב במקום אחר מאשר הוא נמצא בפועל במרקאפ של React. React נותן לנו אפשרות בפורטל לשים את הקומפוננט בבאדי, ולהציג שברמת היררכיה הוא נמצא תחת מישהו אחר. ואז אנחנו מקבלים בעצם את הסקופ של איפה שהוא נמצא ברמת ה-JavaScript, וברמת הדפדפן הוא נמצא במקום איפה שהגדרנו. אוקיי? אז הפתרון היה במולטי אינסטנס, זה לייצר באמת רק אינסטנס אחד, ובנים וירטואליים כשהפלייס שלהם האמיתי, המקום שלהם האמיתי בדום, בדפדפן, נמצא במקום אחר, מאשר בהיררכיה שהכנסנו אותו. כרגע אנחנו צריכים לדבר איך אנחנו מוסיפים קומפוננטות לתוך אותו פרוביידר. ברגע שאנחנו יוצרים אינסטנס אחד, אז אנחנו רוצים בעצם את האפשרות להזין פנימה את אותו קומפוננטה שנמצא בצד למטה, אנחנו רוצים לשים אותו בתוכו. הפעולה הזאת דורשת מאיתנו ליצור את השורה 5. שורה 5, מה שהיא עושה, create portal ו-create element עם הקומפוננטה שאנחנו רוצים. אוקיי, שורה 5 זה מה שהוא יודע לעשות. הוא קיבל את הטארגט, שזה האלמנט בסוף, כן, EL זה האלמנט שאותו אנחנו רוצים, הוא יכול להיות הפוטר, ההדר, ואז הוא ישים אותו
הוא ייצור קומפוננטה, את הקומפוננטה הזאת תיכנס לתוך רשימת הקומפוננטות שנמצא בשורה 8. שורה 8 זה רשימת הקומפוננטות שחוזרות, שמחזיקות לנו כבר את ה-Virtual Components. אני אחזור שוב על התהליך. אנחנו יצרנו כרגע אינסטנס אחד שקוראים לו Elementary Components. בפנים יש לנו רשימת קומפוננטות שהולכות להתרנדר כ-child שלו. מי מוסיף לנו את הקומפוננט האלה ומכניס לנו את זה פנימה? זה בעצם, אני שוב חוזר לתהליך. אנחנו יצרנו אינסטנס אחד, וכדי לשים בנים בתוך אותו אינסטנס הראשון, מה שצריכים לעשות זה create portal, create element, ולשים את המידע. אני אעבור על הקוד הזה ברמה כתובה, כדי שזה יהיה ברור מבחינת העין. אם אני אבצע עכשיו את הפעולה הזאת בצורה הזאת, אוקיי? קיבלתי את האפשרות להזין דברים ממקום אחד לשני. 5 דקות. 5 דקות. ברגע שיצרתי את הדבר הזה כאן, הצלחתי לשים, שנייה אחת, זה מורכב מדי, לכן אני מציג את זה כאן. בעצם מה שיצרנו כאן זה, יש לנו רכיב provider, קיבלנו אותו בצורה הזאת, כאן בפרוביידר, וסגרנו אותו מהצד השני. מה שנזין לפה, יצרנו עץ שקוראים לו אינסטנס אחד, קוראים לזה Elementary Provider, ובפנים הכנסנו קומפוננטות שבעצם קיבלנו אותם ממקום אחר. האלמנט של הבאדי הזה, זה בעצם, הדבר הזה, האלמנט הזה הוא בעצם נניח מהבאדי, אוקיי? get element by ID, body, לדוגמה, אני רק לא נכנס לכל הקוד, ואז קיבלנו בעצם אפשרות להזין קומפוננטה מתוך הבאדי, ליצור אותו כפורטה ולהכניס אותו לתוך אלמנטרי פרוביידר, שאלמנטרי פרוביידר בעצם אפילו לא נמצא בדום. כן, תמיד בתוך הפורטה. אוקיי, עכשיו, לסיום של 4 דקות, יש לנו את האפשרות, כדי ליצור את הפעולה הזאת שראינו כרגע, לשים בתוך הפרוביידר, create portal, ולהתחיל לשים את כל אחד, זה דבר שהוא לא כל כך נחמד או לא כל כך קל, הוא גם פחות דינמי. יצרנו פונקציה שעושה את הפעולה הזאת. לפונקציה הזה קוראים add component. מה שהיא יודעת לעשות, היא פשוט מבצעת את הפעולה שראינו, שמה אותו, מכניסה אותו למערך קומפוננט ושולחת אותו חזרה ל-childs. אז ה-create provider נותן לנו יכולת של add component, שבעצם יודע להזין לנו את המידע לתוך העץ הפנימי שנמצא כאן בפנים. את ה-add component הזה אנחנו מוציאים החוצה, כדי שכל אחד יוכל להוסיף. אוקיי? ברגע שהוספנו מידע, הקומפוננט הזה נכנס לתוך האלמנט, הוספנו מידע, הקומפוננט הזה נכנס לרשימת הקומפוננטות, ובגלל שאנחנו משתמשים ב-useState, הוא ירנדר לנו שוב את העץ, ונקבל את הקומפוננט הפנימה. כדי ליצור מולטי-אפ, יצרנו single instance, שמכיל קומפוננטות וירטואליות. כדי ליצור בצורה קלה את אותם קומפוננטות וירטואליות, אותם קומפוננטות, יצרנו פונקציית עזר שעושה את זה. אוקיי? הפונקציית עזר זה בעצם ה-add component. על מנת שהדבר הזה יקבל פעולה אמיתית ב-React, כי כשאני מוסיף ל-React דברים, מי החליט לרנדר אותו, מי החליט לכתוב אותו. אנחנו צריכים להשתמש גם ב-useState, שעושה לנו עדכון לדפדפן. אז שילבנו פה 3 דברים. 1 זה single instance, רעיון של single instance, 2 פונקציית עזר של add component, 3 חיברנו אותו ל-useState, שה-useState בעצם יודע לעשות לנו יותר אינטראקציה עם העדכון של ה-life cycle של React, שברגע שהוספתי קומפוננטה, הוא במקום יודע להפעיל אותו ולהזריק אותו פנימה, ולעדכן בעצם את כל האפליקציה. יש פה שאלות על המולטי אינסטנס, או שזה ברור? בסדר? אז תודה, בכל אופן זה הנושא, אז תודה רבה. אני אשלח בהמשך גם את המצגת וגם את הדוגמאות שאתם רוצים.